הרעיון עם בני לבנה. הרעיון עם בני, ידוע גם בכינויו בנג'י, מתקיים בביתו המרווח ביישוב יעד במועצה האזורית משגב. התאריך הוא ה-20 לאפריל 2026. בנג'י, בבקשה. שלום, שמי בני לבנה, אבל כולם מכנים אותי בשם בנג'י. נולדתי באנגליה, בלונדון, יוני 1952, להורים, הייתי אומר קשי יום. אמא שלי גננת, אבא שלי היה מוזיקאי, לשלוש אחיות, היינו אחות גדולה, שתי אחיות קטנות ממני. הילדות שלי באנגליה הייתה ילדות די מרתקת, היינו מסתלקים מהבית, היינו די הרפתקנים כילדים, עושים מעשי שובבות, כמו כל הילדים וקצת יותר, אבל לימים ב-1963 המשפחה מחליטה לעזוב את אנגליה ולעלות לארץ. עשינו הרבה דברים שילדים עושים וקצת יותר מזה, בהיבט השובבותי. יש לך זיכרונות של לונדון של שנות ה-50? בדרך כלל אני מראיין חבר'ה שראו את הפרדסים של חדרה. מה היה בלונדון? תראה, לונדון היא עיר גדולה. אני לא יכול להגיד שיש לי זיכרונות מלונדון, מהמקומות שגדלנו בהם, וגם לימים לקחתי את אשתי, נסיעה לאנגליה, ביקרנו את האזור של הבית, ודברים למעשה לא השתנו. הגלידריה במקומה, הפיש אנד צ'יפס במקומו, למעט המוכרים שפעם היו אנגלים ועכשיו הם פקיסטנים, הכל נשאר פחות או יותר אותו הדבר באזור מגוריי. אבל עם זאת, הרפתקאות שאותם חווינו ושאותם יצרנו באנגליה, נשארו בהחלט כחלק מהזיכרונות וגם כדברים שעיצבו אותי בעתיד. נתחיל דווקא מהסוף. לא הייתה להם זיקה לציונות. להוריך? לאבא שלי בוודאי ובוודאי שלא. משפחתו נכחדה בשואה, חלקם עברו לדרום אפריקה, והוא הגיע לאנגליה. אבא שלך עם משפחתו נכחדה בשואה, כן. הוא בכל זאת ציונות יוק? הוא לא היה לו שום דבר, למיטב זיכרונית. אני אגיד לך את האמת, הרבה זיכרונות מאבא שלי אין לי. כי מה? כי הוא היה מוזיקאי, ובמיטב הקלאסיקה עסק בזה מהבוקר עד הבוקר. הוא היה פסנתרן ברמה מאוד מאוד גבוהה, ואני אהבתי כדורגל, ושנתפס בעיניו כמשהו שקשור יותר לחוליגנים. הוא לא אהב את זה, והייתי אומר, הוא מעולם לא שיחק איתי, מעולם לא בעצם... לא, אבל אתם הילדים גדלתם בבית מוזיקלי? לגמרי, כן. לעומת זאת, אמא שלי באה ממשפחה מאוד מאוד ציונית. סבא שלי כאדם מאוד מאוד דתי, תמיד הייתה לו זיקה לארץ ישראל, וחלק מילדיו, סבא שלי, האבא שלי, אמא שלי, 3 מילדיו הגיעו לדעתי עם עליית הנוער ישר לישראל. האח הגדול שהגיע הגיע לארץ והתמקם שכחתי איך קוראים לגרעין, אבל הגרעין שייסד את קיבוץ עין הנציב, שנגיע אליו עוד מעט, כי זה חלק מהרקע שלי. ואחות שנישאה וגרה בחיפה, התגוררה, היא נפטרה בינתיים, ואח קטן, קוראים לו דוד, שהוא חי עד היום, הוא כבר בגיל 96, כוחו במותניו, אדם מאוד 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 מיוחד, שגם הוא חלק לא מבוטל מהעיצוב של מי שאני היום, לפחות חלק שבי. אז אמא שלי בעצם, הצד הייתי אומר הציוני, או הזיקה לישראל באה מהצד שלה. המשפחה שהתגוררה בארץ, תמיד אמרו לה, קחי את הילדים, תעברו לישראל, באנגליה אין לכם מה לעשות. אבל אתם בתור ילדים בלונדון, מה ידעתם על ישראל? כלום. עד כדי כך. אני גדלתי, למדתי יחד עם האחיות שלי בבית ספר נוצרי. כן, לא היה לנו שום
זיקה. מה שכן זכור לי זה שבקריסמס היינו מדליקים חנוכיה ועושים איתו סיבוב סביב עץ אשוח. משהו כזה, כל מיני קומבינות, אבל לא הבנו כהוא זה שאנחנו יהודים או אמורים לחיות חיים קצת שונים. אז כמו שאמרתי, הצד, הייתי אומר, יותר ציוני, בא מהצד של אמא שלי. הופעל עליה לחץ הרבה מאוד זמן. אנחנו גדלנו בבית ספר נוצרי לדאגתם או לחרדתם של הסבא שלי והאחים והאחיות שלה, של אמא שלי, אבל לא ידענו כלום. פה ושם היינו נתקלים בתופעות של, אני לא רוצה להגיד אנטישמיות, אבל שהרחיקו אותנו מהקבוצה כי ידעו שאנחנו יהודים. למשל, אם משחקים כדורגל במגרש, בפארק, אז היו כמה תופעות, אני לא זוכר משהו ספציפי, אבל היו אירועים שבהם אמרו לנו, אתם לא שייכים אלינו או משהו כזה. You're not one of us. וזהו, ככה גדלנו, ודי להפתעתנו, כי לא שיתפו אותנו בהחלטה לעלות לארץ. יום אחד אמרו לנו, אורזים את הבית ועוברים לישראל. איזה שנה? אנחנו ידענו מזה לקראת סוף 1962, והמעבר היה בינואר 63. חיפושיות כבר היו אז או לא? הביטלס. לדעתי כן, היה הביטלס, היה קליף ריצ'ארד, היה... הביטלס? אני חושב שהיו, למיטב זיכרוני. אז הגענו לארץ, וכתוצאה גם מעניינים פנימיים בין אבא שלי לאמא שלי, כן עם הנושא הזה של לעלות לארץ או לא לעלות לארץ, הם נפרדו. אבא שלי חזר לאנגליה ונפטר כשהוא היה על אונייה בדרך לארץ, והוא קבור היום ברודוס, בחלקה היהודית. בחלק שלי עם 4 ילדים, זה היווה קושי מסוים, אז שלחו את אחותי הגדולה ואותי לקיבוץ עין הנציב, ושמה הייתי אומר... כבר אז הייתם באופי של שומרי... ממש לא. לא ידענו, לא מימיננו. אז למה שלחו אותך לעין הנציב? כי שמה היה אח של אמא שלי, והם היו מוכנים לקלוט אותנו, ולהפוך אותנו למה שצריך להיות. זאת אומרת, הייתי אומר לעבור, לא אוהב את המילה, זה חינוך מחדש, אפשר להגיד. איך הסתדרת עם החום בקיץ? קודם כל, אז לא היה חם כמו היום. היה, אבל לא כמו היום. היום זה 45 מעלות בצל. אבל הקושי של ההסתגלות לא היה בהיבט של חם או קר. אני זוכר, כשהיה חם מאוד, אז היו טפטפות, שהיו סוגרים את החלון עם קוצים ופותחים ברז מים, ומשב הרוח היה מקרר קצת את הפנים. מזגנים לא היו, אבל כמו כולם הסתדרנו. הקושי היה בעצם להסתגל במעבר של מעכשיו לעכשיו. לא היה זמן ללמוד או להבין, מלהיות מי שהולך לבית ספר ומצטלב כל בוקר לישו, זה הבית כנסת, זה כיפה על הראש, פה בית ילדים, לא ידעתי מילה בעברית. אני לא סבלתי מזה, אבל זה ייצב אותי, כי פתאום הבנתי במובן מסוים שאנחנו נמצאים במקום אחר. אני זוכר שזו הייתה תקופת המסתננים, ובלילה אסור היה להסתובב, היה איזה מין מתח שאני מאוד נהניתי ממנו, כי הייתי הרפתקן בעצם מהיום שאני זוכר את עצמי. אז הנה יש לנו פה אפשרות לכל מיני הרפתקאות, ולחיות בטבע. הטבע תמיד מאוד משך אותי, ולא המבנים האפורים של לונדון. אנחנו היינו נוסעים באופניים, וגם ברגל לסחנה. תמיד היינו יורדים ברגל מדי פעם לבית ספר, מה שהיה פעם בית ספר המשותף בשדה אליהו. היינו יורדים לכיוון הירדן לטיולים. האמת היא שגדלתי במובן מסוים בצילו של בן דוד יקר,
בעין הנציב, אסי פשור. שהוא וגם אגב כל משפחתם, אבל אסי היה מאוד דומיננטי, דאג תמיד שנצא לטיולים, שנכיר את הסביבה, וידע גם כשהיינו נפגשים לחבר את המקומות שבהם היינו לסיפורי התנ"ך. רגע. הייתי אומר, בקו התחתון, הילדות בין הנציב, והבנה של מה זה ארץ ישראל, והחיבור ההיסטורי לסיפורי התנ"ך, שהתחלתי להבין אותם ולשמוע אותם ולהכיר אותם, ולהבין בעצם מי אני ומה אני, היוו מרכיב מאוד מאוד מרכזי בהבנה שלי לימים, שמי שחי פה צריך לעשות את הכי טוב שהוא יכול בו כל דבר שהוא נמצא בו. וזה היה ככה כשהייתי מדריך בבני עקיבא. רק אחותי הגדולה ואני היינו בקיבוץ. היה לי את הדוד שלי שהוא אח שלי, אמא שלי, והמשפחה שלו. הם בעצם במובן מסוים אימצו אותנו. אמא הייתה בחודשים הראשונים באולפן בירושלים, עם שתי אחיות הקטנות. לימים עברה לגור בחיפה, כי סבא שלי אז התגורר שם, ואחותה. מצאה עבודה, קיבלה עבודה בטכניון, והתחילה בעצם את מסלול החיים שלה בארץ בחיפה. מלחמת ששת הימים כבר גרתי בחיפה. אחותי הגדולה שהייתה בתיכון המשיכה לגור בקיבוץ. התחלתי ללמוד בבית ספר בוסמת, במגמה למכונות רכב ודיזל. בוסמת לא הבדילו בנושאי כיפה? לא. לא היו הרבה, היו בודדים, מה שאני זוכר, כי רוב הבנים הלכו לבית ספר יבנה ולבית ספר כרמל ובאמת למסגרות דתיות או טרום ישיבתיות או ישיבתיות. אתה בחרת בבוסמת? אני לא יודע אם בחרתי או אם בחרו בשבילי, אבל אמא שלי עבדה בטכניון. הייתה מאוד מקושרת למי שצריך, היה בית ספר טוב, במיוחד לאנשים כמוני שאני הייתי די ברדקיסט. אבל הגעתי לחיפה ולימים כמעט מהיום שהגעתי נהייתי מדריך בבני עקיבא, המשכתי באורח החיים הדתיים והיינו, זה היה חיים קצת מוזרים כי שתי החיות הקטנות שלי ואני נהגנו באורח חיים דתי בבית, אמא שלי נהגה באורח חיים חילוני באופן מובהק, וסבא שלי, שהוא היה אדם מאוד מאוד דתי, וגר יחסית מאוד קרוב אלינו, היה לו מאוד חשוב להיות דווקא אצלנו בכל הזדמנות בשבת, ולהבין הוא היה אדם מאוד פלורליסט, הוא קיבל את זה באהבה גדולה את הסיטואציה. וככה נשארתי דתי עד שהתגייסתי. לי היו שני רצונות, אחד זה היה סיירת שקד, השני זה היה שייטת 13, אני זוכר שהגעתי לבקו"ם בראשון בנובמבר לביתן חיל הים. נובמבר 70. כן. אני זוכר בדיוק מה עשיתי בין סוף התיכון לגיוס, ככה עבר איזשהו זמן, ובשלב של מה שקראו אז גיבוש, היום עושים את זה גיבוש סיירות, זה קצת יותר מסודר, נשרתי מהמסלול, הגעתי חזרה לבקו"ם והוצבתי להנדסה קרבית. אני כבר בתיכון התחלתי מאוד מאוד להתעניין בצבא. בזמנו כל בוגרי תיכון מקצועי הוצבו בחילות המקצועיים, בחימוש, בטכני, חיל אוויר, אנשים שיותר בתחום האלקטרוניקה, בגלל גם פרופיל וגם לא יודע, כל הנתונים שהיו, ושהגעתי לביתן חיל הים, משם בעצם נשלפתי החוצה מהמסלול הזה שהייתי עשוי למצוא את עצמי. נובמבר 70. שני בנובמבר ראשון, שני בנובמבר 70. טירונות, איפה? טירונות באדוריים. לא באדוריים, סליחה, בגוש עציון, בעד 14. אדוריים? לא, אדוריים זה... חברון. חברון זה אדוריים, בגוש עציון זה איפה מיקי מאוס. היום זה כבר צומת, שכחתי כבר. פארק שם. כן, בית אולה.
אז טירונות עשיתי בגוש, סיימתי מצטיין, קורס מ"כים מש"קים בעד 14, בעוונותיי חניך מצטיין, שלחו אותי לקורס קצינים בתהליך מזורז, כן, לא, חלק יצאו לתעסוקות ולגדודים, ואני הלכתי ישר לקורס קצינים. כשאני הייתי חניך בבה"ד 1, ברזני, בדיוק. והמפקד של ההשלמות? מפקד הצוות שלי היה דוד סננס, מי שפיקד על הקורס, לדעתי היה קובי יעקבי, או אולי אפילו, אני חושב שהוא כבר נפטר, לא יודע. אני חושב שזה היה קובי יעקבי, הוא היה מפקד אחד הקורסים. זהו, עשיתי קורס קצינים, סיימתי, יש לי תמונות עם דדו, זיכרונו לברכה, חניך מצטיין קורסי. בתום קורס קצינים, למעשה אפשרו לי לבחור. להחליט מה שאני רוצה. ואז הלכתי לתמסכים. בחרתי בתמסכים. זה למעשה כלים אמפיביים. כלים אמפיביים, זו היחידה אז מסווגת במובן מסוים, כי זה נתפס ככלים התקפיים, למרבה האירוניה. מה הייעוד אז של התמסכים? להוביל מה? אנשים? המעבר מכשולי מים, רקם. לא, אבל להוביל רקם או אנשים? רקם. גם וגם, בעיקר רקם. מה גודל תמסך? זה אתה מחבר 3 כלים ביחד לגשר קצר שהוא צף ומנתק את המצאה מהטובה שלו, ואז אתה בעצם מתנהל בתוך המים, כמו יש לו מנוע גדול מאוד, אני לא זוכר את הפרטים הטכניים, אבל הוא מניע את עצמו על היבשה, כמו אוטובוס, אתה מקפל את הגלגלים ומנפח מצופים, ואז אתה מניע אותו במים. אני מדבר כרגע על אימוני הצליחה. הייתי אומר ששני המקומות העיקריים, אחד זה היה בשפך הירדן, מה שקראו מפרץ אמנון, שם היה הבסיס שלנו, זה היה מנותק מכל דבר בעולם, הדרך לשם הייתה, היום זה מאוד מרכזי, והתרגילים האחרים היו ברואפה בסיני. הסכר. בסכר הרואפה שנבנה לצורך ההכנות לצליחה שחשבו שלעולם לא תהיה. אבל מצד שני, בתפיסת הלחימה, תפיסת המלחמה של צה"ל, תמיד עמד הרי לנגד עיני המתכננים שאת המלחמה צריך להעביר לצד של האויב, ולכן הייתה לזה משמעות. עשינו תוך כדי, זאת אומרת היינו באימונים, אבל עשינו גם פעילויות בלבנון, על גבול סוריה, לא כחלק, אלא יותר פעילות הנדסית רגילה. נכנסים, פתח להם וכל זה. כן. קראו לזה אז נדמה לי קלחות. היה קלחות, זה היה פשיטות לשבא, למרג'יון, יחד עם הטנקים של 188. כן, ראשי אל-פוחר, כל הכפרים האלו בעצם. זהו, וככה בעצם הייתי ממם בתמסכים, קלטנו חיילים חדשים, 3-4. המג"ד שקלט אותי היה משה אידלשטיין, לשם. הוא הוחלף על ידי יגאל יניב, שנפטר בינתיים, ויגאל יניב הוחלף על ידי ארנון גולן. והייתי תחת הפיקוד של שלושתם, הם היו מג"דים, אני הייתי מ"מ, סמ"פ, מ"פ. המ"פ שלי במלחמה היה שלום מתיאס. עכשיו, במלחמת יום כיפור אנחנו השבוע שהסתיים בערב יום כיפור, היינו בנופש בעכו, היה שם מתקן של הצבא, שהרסו אותו לפני כמה שנים, וישבנו שם בים, אף אחד לא חשב במושגים של מלחמה,
היו שמועות שהולך להיות יום קרב, אבל אני לא חושב שהייתה שום תכונה שחידדה את החושים למקום שבו מישהו הבין שהוא צריך להיות עם כל הציוד. הציוד שלנו היה מפוזר, חלק בבית, חלק בבסיס, אבל ערב יום כיפור, במקום לצאת הביתה, חזרנו, אז התחילה בעצם הכוננות הגבוהה. מה אמרו לכם? אמרו לנו שזה כוננות ואין יציאות, אבל לא חושב אבל בערב יום כיפור כבר הייתם בבסיס? כן. איפה זה היה? בשפך. אוקיי. כן. חזרנו לשפך, אני זוכר ששלחנו, למעשה ביום כיפור, ברגע שזה התחיל, שמענו, זאת אומרת, שמענו חיל אוויר וארטילריה, למרות שאנחנו היינו בשפך. זה היה על הראש שלכם. כן, אבל ואז שלחנו, לפחות מהפלוגה שלנו, את הפקידה הפלוגתית לבתים עם ג'יפ, לאסוף את הציוד של החיילים, היו חלק בלי נעליים, חלק בלי... זה היה מין חלק מהאווירת הסמוך, ולנו זה לא יקרה, תפס אותנו שמה, אבל ברגע שהחלה המלחמה, התחילו ההכנות האמיתיות מבחינתנו, של הצטיידות, של חגורים, תחמושת, נשק, להכין את הכלים, כל התקלות הטכניות, לטפל בהם. אבל כל זה עשיתם שמעליכם יש מלחמה ברמת הגולן. כן, אבל שוב פעם, זה לא היה, לא היינו תחת אש, אבל הבנו, שמענו וראינו בלילה אתה רואה את כל ההבזקים, וביום אתה רואה את חיל אוויר, מסוקים, וכל מה שבעצם, כל הכוחות שבעצם טיפלו בניסיון לבלום את ההסתערות ברמת הגולן. אני לא זוכר בדיוק את התאריכים, אבל בשלב מסוים הודיעו לנו שיורדים דרומה, הגיעו מובילים, אל תתפוס אותי בדיוק של הדברים, כי אני לא התעסקתי בחלק הזה, אבל העמיסו את הכלים על מובילים שלקחו אותם לדעתי לרכבת, והם ירדו לאל עריש, ומשם או במובילים לרפידים, או על גלגלים. אני חושב שזה על מובילים לרפידים. ואתם באוטובוס. ואנחנו, כן, עם מסעיות, עם אוטובוסים, זה עוד לא היה ריו, איך קראו לזה, D400, D700, כל מה שהיה בעצם עלינו עם כל הציוד, וירדנו לסיני. לאן, לרפידים? לרפידים, כן, לאזור רפידים. שם היה שטח הכינוס שלנו. עלינו על הכלים, ובהינתן פקודה, עכשיו כבר הבנו שאנחנו נמצאים... לא, רגע, כשאתה אומר עלינו על הכלים, זה כלים שהיה להם גם גלגלים, כן, נכון? כן, אמפיבי. כלי אמפיבי, תדלוק, כל מה שצריך, המנהלות, המסעיות של הסולר, התאגד, כל הארמדה הזאת הייתה מוכנה לתנועה. היינו אז, אם אני זוכר טוב, שתי פלוגות, הייתה פלוגה סדירה ופלוגת מילואים, ומפקד גדוד ותאגד, ואפרופו תאגד, תראיין את דוקטור עוזי ברוק, קיבל צל"ש גם על זה, הוא היה הרופא שלנו, והתחלנו להתגלגל, ציר טרטור, ציר עכביש. הייתה סיטואציה מאוד, אני לא יודע אם להגיד מורכבת או מיוחדת, אבל אנחנו נענו על כלים מגושמים, ללא שום מיגון, גם ג'יפ אתה יכול להיכנס מאחורי כפל קרקע. הדבר הזה הוא ענק, עשוי מכלום, להגנה או להתקפה, לא משנה, היה לנו מקלפ, מה שקראו לזה בזמן, 03, לסיפון, היה כמובן זחלם פיקוד, היו כמה כלים, ולכל אחד מאיתנו היה את העוזי האישי שלו, היו כמה רומטים, לא, אתה יודע, לא ציוד שאיתו אתה יוצא בעצם למלחמה בצורה מסודרת. חלקנו היו קצת רימונים, רימוני עשן, כל ציוד רגיל, בסדר. אני חושב
איתה מדברים תמיד על מי בעצם הגיבורים האמיתיים של כל הדבר הזה. יש פה כמה דברים. קודם כל, הגיבורים האמיתיים זה לא מפקדים. כל המפקדים שמספרים סיפורי גבורה, לא כולם, יש כאלה שעשו באמת דברים הירואיים, אבל עשו את מה שמצופה מהם. ככה לפחות זה תפיסת עולמי. עשו בדיוק את מה שמצופה מהם. החיים שלנו שהגיעו, שעברנו את התפר על קו החווה הסינית, ובתפר בין שתי הארמיות, ותחת אש תופת, בשביל להגיע לשטח ההיערכות לצליחה, לחיילים לפחות, זאת הייתה החוויה בין מערכות הראשונה שלהם, של תחת אש, ולשמור על קור רוח, בלי לפתוח באש, בחושך מוחלט, באנדרלמוסיה שאין כדוגמתה, שאתה לא יודע מי יורה על מי, זה האופן שבו החיילים שמרו על איפוק ולא איבדו את זה, נגיד, היה באמת אחד הדברים בעיניי המרשימים ביותר. אבל גם המפקדים התנהגו בהתאם. רובם. רובם. יש לי ביקורת על זה שיש מפקדים, אני לא רוצה שמות, שנפצעו, אני מדבר על קצינים, ושמצאו לנכון להתפנות. ובזה אני מסיים את החלק הזה, בסדר? זה off the record, אבל אני מודה שזה היה לי חשוב לציין. החיילים באמת, אתה נוסע על כלים, והכל אגב בניגוד מוחלט לכל תורת הלחימה שאותו למדנו וידענו ושיננו, שלפני שאתה יוצא לכיוון הצליחה, יהיה ריכוך ארטילרי ושטח נקי וחיל אוויר מעלינו, והכל יהיה מה שהייתי אומר במובן מסוים קרב סטרילי, וקרב בדיוק ההפך. זאת אומרת, הכלים שציפו או שחשבו שלא יגיעו שלא יגיעו בכלל למשימתם, אנחנו הגענו ראשונים, ואנחנו עשינו את הצליחה. ואני חושב שאם יש דבר שאני רוצה להדגיש אותו ברעיון הזה, זה עובדה שכל מה שקרה בצליחה, הייתי אומר, העובדה שהצלחנו להעביר את הכוח על פי תפיסת הלחימה של צה"ל, מהצד שלנו, תחת אש. תחת אש תופת, לצד השני, זה בזכות התמסכים. וקראתי פה ושם דברים שנאמרו על ידי אחרים, ותמיד נוהגים, ואיך אומרים, אני מסיר את הכובע, זה לא 605, זה לא גשר הגלילים. התמסכים עשו את הצליחה. אז בוא נגדיר משהו. מי העביר טנקים בהתחלה? אתם או מישהו אחר? אנחנו בלילה של 14 לאוקטובר הגענו למוצב מצמד, שגם אותו צריכה קצת לנקות, פרצו את הסוללה, ואנחנו נכנסנו למים והעברנו את הטנקים הראשונים, בעקבות ההנחתה של הכוח צנחנים, נדמה לי של קאצ'ה, שעברו על סירות גומי. אז רגע, בוא תתאר לי, אתה עומד על התמסך ואתה מכוון את הנהג של הטנק? לא, זה תרגולות כבר. כן. לא, אבל האם התרגולות נשמרו תחת אש? נכנסים למים כל הכלים, וכל אחד יודע מה הוא צריך לעשות במים. ויש שלב שזה כמו סוג של ריקוד, שהכלים צריכים להתקרב אחד לשני ולהתחבר, פין לפין, כבל לכבל, וכל אחד יודע מה תפקידו בתוך התרגולת הזאת. המיומנות הנדרשת במים, במיוחד כשזה תחת אש, היא של הנווטים. היא של אלה שמוחזים בהגה הימי, ומכוונים אותם אחד לשני. כי זה כלי גדול, ואם אתה מפספס, תאונה כמו בכביש. אתה צריך לחבר כלי לכלי. וזאת מיומנות מאוד מיוחדת. ואז ברגע שיש מינימום כלים מחוברים, זאת אומרת, 3 כלים שהתחברו, שאחד מהם זה מסעה, שיכול לרדת על סוללה,
מגיעים לחוף, מתחילים להעלות את הטנקים, את התותחים, את כל מה שצריך להעביר. נתחיל מהסוף, אין לי מושג כמה נגלו, זה היה אינסופי. גם בלילה? העברנו, גם ביום, גם בלילה, תחת אש, לא תחת אש. העברנו לצד שני וחזרה היינו מעבירים פצועים, בעיקר, או כלים תקולים שכבר הגיעו לגדה וצריך היה להעיף אותם חזרה למקומות שבהם עשו בהם טיפולים. אז זה היה אינסופי, זה היה יום, לילה, זה לא היה... בשלב שהמ"פ שלי נפצע וקיבלתי את המינוי מ"פ, היו לנו לדעתי 12 כלים. אם אני זוכר טוב, צוות מלא, זאת אומרת 3 כלים זה מחלקה. נפגעו לנו בלילה, 1 או 2 לפני האחרון, התמסך של המ"פ שלי קיבל פגיעה ישירה, התהפך במים וטבע, טבעו שם 2 צוותי טנקים, טבעו שם, המ"פ שלנו נפצע, שמו שלום אטיאס, היו עוד כמה פציעות, אבל לא בדברים כאלו, היה יותר, היו לה חייל שנפצע בתוך הקרבות האלו, ניסן שלום, מעמק בית שאן, שכחתי את השם של היישוב שלו. אז כבר העניין שלי, אם אני מאמין או לא, זה כבר שאלה אחרת, אבל ביום שהתגייסתי לצבא הורדתי את הכיפה. לא המשכתי ללכת, לא המשכתי לנהוג כאדם דתי, וזה חוזר היה לי ברור שאם אני, בזמנו, למיטב זיכרוני, לא היו אנשים דתיים בחיל הים בשייטת. לא היו שם. ומה שעשיתי לא היה מתוך איזושהי הכרה עמוקה של אמונה, אלא ככה עשו אותי מהיום שהגעתי לעין הנציב. היה לנו מספר אירועים, היינו בתוך תחום מאוד קטן שקראו לו חצר המוות. בעיקר בגלל מה שהחצר הזאת חטפה, וגם בגלל שזה היה מקום הריכוז של כל החללים עד שהיה להוציא אותם. זה היה לא סימפטי לכשעצמו, אבל אוקיי, חלק מהעניין. אני זוכר שהיה כוננות לתקיפת מטוסים, כולם נכנסו, היינו כבר על הגדה, חיילים שלחנו אותם מאחורי הסוללה, אני הלכתי לסיפון של התמסך, תפסתי את ה-03, יכין כהן, שהוא היה מ"מ אצלי, ואחרי זה כשהייתי מ"פ הוא היה סמ"פ שלי, תפס את השרשרת והתחילה תקיפת מטוסים, ואנחנו על הדבר הזה שהוא כלום בעצם יורים לתוך תת טייס של איזה סוחוי שנפל לא רחוק מאיתנו. פגענו בו, לא פגענו בו, אלוהים יודע, אבל... האם אנשים שאתה הכרת נפגעו או נפלו? לא, מהפלוגה שלי לא. למעט ניסן שלום שנפצע. לא, זה נמשך כל הזמן. זה נמשך עד הפסקת האש הראשונה, נדמה לי זה היה 22. ואז הפסקת האש הזאת התפרקה אחרי כמה שעות, והיה מה שקראו אז ריקון כנים עד ה-24. נדמה לי, אם אני יכול להיות שאני טועה בעניין הזה, זה מה שאני זוכר, שאלו היו התקפות הכי מסיביות. הרי המצרים ניסו לנתק את ראש הגשר כדי להקל על היכולת שלהם להתמודד עם הכוח שעבר לצד השני של התעלה. האחרון של המלחמה, נדמה לי זה היה ביום האחרון או למחרת הפסקת האש, ביקשו ממני לקחת 6 לוחמים, חיילים עם כושר גופני מצוין, ולהגיע לקבוצת פקודות בנמל אדביה, ששם ישב מיכה קפוסטה, בטח יודע מי זה. הוא היה אז מג"ד צנחנים מילואים, נדמה לי, איש 101 לשעבר,
ושם צוותתי עם 6 החבר'ה שלי לכוח צנחנים שעלה ברגל בלילה מאדביה עד למרומי ג'בל עתקה הקטנה. יש 2 העתקות, יש את הגדולה ששם זה היה מבצע פונטיאק, אם אני זוכר טוב, של שקד ומטכ"ל, הנחיתו שם כמה תותחים, והיה ג'בל עתקה שחלשה על עתקה הגדולה, שמסיבות אסטרטגיות היה חשוב לתפוס אותה. עלינו כל הלילה, יצאנו 6-7 בערב, כל הציוד על הגב. היה לכם ציוד נגד קור? שאלה טובה. לא. היה לנו מעיל, אתה יודע, מעיל... היה כבר קר מאוד. היה קור אימים. למעלה היה קפוא. בעלייה אתה לא מרגיש, כי אתה עולה עם הידיים ועם הרגליים. זה היה טיפוס כמעט מצוקי בשביל להגיע למעלה. למעלה היה קרב מאוד קצר, כי המצרים שישבו שם הופתעו, הם לא האמינו שמישהו יגיע אליהם למקום הזה. אני חושב שזה היה ברמה, אני זוכר שהרינו במשך דקות ארוכות כמה צרורות, הם ירו חזרה וברחו מהמקום. היתרון שזה השאיר לנו קצת אוכל וכמה סמיכות עם קוויאס. למחרת בבוקר התחילו, המצרים קלטו שזה לא בדיוק מה שהם תכננו, והתחילו פצמרים, שזה היה לא סימפטי בכלל. אני לא זוכר אם הם השתמשו ב-52 או ב-60, היינו חשופים שם לגמרי. ירדנו מדרון אחורי, כל פעם נשאר תצפיתן מקדימה, מסכן את עצמו כדי לראות שהמצרים לא חוזרים לעמדות. זה מין פינג פונג כזה מאוד מוזר. מה שאני זוכר שאחרי, בלילה השני כבר היה מעט מאוד מזון, והחבר'ה של הצנחנים, אחד מהם היה לו בפאוץ' לחם ישן, צנימים, ושפופרת של חלב מעוקר עם אדום לבן, פעם ההולנדים שלחו את זה לארץ. חלב מרוכז. מרוכז, בדיוק. כל אחד קיבל חצי פרוסה עם ממרח, זה מה שאכלנו בלילה, ולמחרת בבוקר, ששוב פעם לא הצליחו להביא אספקה למעלה, אז עוד פעם חצי פרוסה כזו, ואכלנו קצת את האוכל של מה שהמצרים השאירו שם, ובמשך נדמה לי 2 או 3 לילות הראשונים, בהתחלה רצו לעלות מסוק, אבל זה לא התאפשר, או בגלל הגובה, או בגלל שירתו את הקטקים, היו מיירתים כל מסוק שניסה לעלות. אחרי זה ניסו עם הגמלים, עם הסיירת של הבדואים, לעלות ציוד למעלה. לא היה לנו, מה היה לנו? מה שהיה עלינו. צריכים להביא תחמושת וכלים. שלישי או הרביעי הביאו פלוגה של נחלאים, טירונים, זה 40, אני לא יודע כמה, כל אחד על הגב שלו, כל מה שהפריע להעמיס, הם הגיעו למעלה באותו ציר שאנחנו עלינו בסוף, ואז הייתי אומר, הישיבה בנקודה הזאת התמסדה לתקופה ממושכת, ואז גם חיברו עם חתול, איזשהו טרקטורון או משהו, את הרכס הגדול עם הכיפה או עם הרכס הקטן שאותה תפסנו. אני חושב שישבתי שם איזה שבועיים מאוד מאוד לא סימפטיים, אבל איך אומרים, חלק מהעניין. והיו איתי באמת 6 הטובים ביותר שאני יכולתי לבחור ולקחת איתי מהגדוד שלי. אז יש לנו קבוצת וואטסאפ. אני הייתי באירוע 1 או 2 ובלוויה של אחד מהם לפני לא הרבה זמן, נפטר ממחלה. אביגדור רוזנגרטן היה קר מאוד, כי ירדנו חזרה והתמקמנו בג'ניפה. ג'ניפה היו שם דתקים. היינו בג'ניפה ועשינו כל מיני פעילויות. אחד זה היה איתור ובדיקה מפני מלכודים של כלים סובייטיים שהיו מפוזרים בכל מיני חורים
ועשינו את כל ההכנות לצליחה חזרה לצד המזרחי, כי אני חושב שזה היה הארמיה השנייה שהייתה מחותרת, שלישית, צודק, הארמיה השלישית, ועשינו את כל ההכנות כדי לעבור חזרה לשם, כדי שצה"ל ישמיד גם את הארמיה השלישית. ואז התחילו השיחות בקילומטר 101, קילומטר 101, והתחילה קצת האווירה של... עשינו עוד כל מיני, היו עוד פעילויות עד הוק אלו, של בט"ש ושל מיקוש לאורך במקומות, במעברים הכרחיים, כדי שהמצרים לא יגיעו בקלות אלינו. אבל זה היה בעיקר בט"ש והכנות לצליחה הבאה, בשביל להשמיד את הארמיה השלישית. האומנים אני לא זוכר שראיתי, לא אצלנו, אבל ולצלצל הביתה הגיע פעם בכמה זמן איזה מסעית כזו שצריך היה לחולל, להגיע למצה, ומצה חיברה ולא חיברה, וכשהתחילו הדיבורים על ההפרדה, דובר על היערכות מחדש בזיקים. אם אני זוכר טוב, אני לזיקים לא הגעתי, אני השתחררתי לדעתי, מתי הייתה הפרדה? אני השתחררתי לדעתי עוד כשהיינו איזשהו או בסיני או במצרים. מתי השתחררת? במאי 74. ואז, טוב, הייתה לי דילמה גדולה, כי היה עליי לחץ להישאר בצבא. היו חסרים הרבה מאוד קצינים בשלב הזה. היה משבר גם אימון גדול, ואני החלטתי שאני בתוך המשבר הזה לא נשאר. והתחלתי לעבוד בתור מאבטח באל על. עשיתי קורס GRים, עבדתי באל על כמה חודשים, ותוך כדי זה קראו לי למפקדת קצין הנדסה ראשי. קיבלתי לפני זה, אני זוכר, מכתב משר הביטחון על זה שמצפים מקצינים לחזור לשירות בשביל לשקם את הצבא. הייתי אז מ"פ במילואים, והחלטתי לחזור. חזרתי לצבא, חתמתי לשנתיים, שלחו אותי לקורס בארצות הברית, במרינס, בקמפ לז'ון, שזה הבסיס של המרינס בעצם, הבסיס העיקרי. דובר אז על הקמת יחידה שתהיה שילוב של הנדסה, חי"ר, ושהעיקר תחום העיסוק שלה יהיה תפיסת ראש חוף, וזה מאוד הלהיב אותי, למרות שבסופו של דבר זה לא התממש, אבל עשיתי את הקורס, חזרתי לארץ, ואז עשיתי תפקיד הייתי ממ"ח ראשון בעצם מהנדסה קרבית בבה"ד 1, ממ"ח ומד"ח. מד"ח זה מדריך של 12 צוערים, שזה בדרך כלל מצטמצם, וממ"ח זה כמו פלוגה בעצם, זה שלוש מחלקות כאלו. הייתי ממ"ח, ובתום התקופה הזאת קיבלתי תפקיד של סמג"ד 601 בסיני, ואז הלכתי ללמוד בהנדסאים, הגעתי לאיזשהו תפקיד במשרד ראש הממשלה, והתמקמנו בחיפה, עשיתי קורסים, לא רוצה להיכנס לכל הנושא הזה, אבל אזרחות, אז עבדתי במשרד ראש הממשלה, לאחר מכן אמא שהיא נפטרה, היא הייתה חולה מאוד והיא נפטרה, אז תוך כדי זה לקחתי חל"ת מהעבודה, וסידרו לי עבודה באיזשהו מפעל במפרץ חיפה, שעוסק בתחום של הייצור של אינסקטיסידים והרביצידים, זה חומרי הדברה לחקלאות, וזה, היום לא הייתי מתקרב לזה, אבל אז זה היה להיט. לאחר מכן הגענו לכאן, למושב, עבדתי פה בחקלאות, לימים... פה הייתה חקלאות? כן.
יעד? כן. והיינו אז מושב שיתופי, ב-86 ביקשו ממני להיות מרכז משק, בפול טיים ג'וב, צ'יף קוק אנד דישוושר כזה, ועד 90, ב-90 יצאנו לשליחות מטעם משרד ראש הממשלה לקניה, היינו שם עד 95 בערך, ב-95 חזרנו, חזרתי ליחידה שבה הייתי במשרד רוה"מ, אחרי שהיא תקופה הציעו לי תפקיד בנתב"ג, מפקד תורן, להיות אחראי על הביטחון בשוטף, ולאחר מכן הגעתי לקומברס, שהיה ספינת הדגל של ההייטק הישראלי דאז, כל מערך הביטחון של כל מה שצריך בעולם, כולל מדינות רגישות, כולל מדינות ערב, כולל הכל. ומשם הגעתי לנובל אנרג'י, פרויקט הגז הטבעי, עסקתי שם בתחום הביטחון של אתרים יבשתיים, וקצת עם ההתקשרות עם ירדן ומצרים. לאחר מכן יצאתי לפנסיה. עשיתי גם דברים שאני פחות מעדיף לדבר עליהם. אגב, לא רק בתחום הממלכתי, אלא גם בתחום האזרחי, כמה פעולות מיוחדות כמו להוציא אדם מהכלא בטורקיה, להוציא מישהו מאשמה מאוד מאוד חמורה מהכלא בהודו, עוד כמה אירועים שנתבקשתי לטפל בהם, עשיתי גם כמה דברים מהסוג הזה. היום אני פנסיונר, עסוק מאוד, אני מלמד, יש לי כמה דברים. א', אני מלמד נערים לבר המצווה, מלמד אותם לקרוא בתורה לפי טעמי המקרא, מלמד אותם את הנביאים, את ההפטרה, מלמד אותם מה זה טלית ומה זה תפילין ומה יש מאחורי זה, לא רק טכנית למה עושים ומה עושים, אלא את כל ההיסטוריה שקשורה בשורשים היהודים. כמו שאני אומר להם תמיד, הנושא של בר מצווה, וזה אולי מאפיין חלק מהנערים שבאים מהעולם החילוני יותר, הוא לא קשור אם אתה מאמין באלוהים או מאמין במה שכתוב בתורה או לא. צריך להבין ולהאמין ולדעת שספר התורה זה ספר ההיסטוריה הראשון של האנושות. ועוד דברים רבים שאני משלב בהם, אני נותן להם הסבר מעמיק על הנצרות, כי אני קצת מכיר אותה, על האסלאם, כי אני קצת מכיר אותה, ועל היהדות, ומחבר את הכל ביחד. לשמחתי הנערים אוהבים את זה. אתמול, אמר לי נער, איזה בסה. אמרתי, למה? הוא אמר לי, אני לא אפגוש אותך יותר, בשבת יש לי בר מצווה. אז זה מאוד מחמיא. אז זה דבר אחד שאני עוסק בו לא מעט. אני עובד פעמיים בשבוע ביישוב סמוך לפה, מצפה אביב. אני עוזר לחבר שם בתיקון של כלים מוטוריים. כמו שאמרתי, יש לי רקע טכני, וזה פעמיים בשבוע בשביל הנפש. אני יושב ראש האגודה שלנו פה ביישוב. יש לי 8 דונם זיתים שאני מטפח ומטפל. פה רואים אותי בצעירותי, נראה יותר כמו פלנגיסט באיזשהו כפר. מי שמסתכל טוב רואה גם את ה-AK-47, וזה אני בצעירותי. זה נראה לי תמונה מתקופת האימונים ברואפה, בסיני. מי שאני מזהה פה זה את צביקה ואת בובליל, שהוא מימיני, ואת דודו אלישע משמאלי, שאגב שניהם עלו איתי לג'בל עתקה. זו תמונה מהתקופה שהייתי ממ"ח בבה"ד 1. זו תמונה של שני כלים אמפיביים, רואים שני זה תמסכים עם הטנקים עליהם, רואים אחד שהוא בדרך לגדה המערבית, ואחד שהוא בדרך חזרה לגדה המזרחית.
זו תמונה לדעתי או מג'ניפה או מאחד הסיורים שעשינו אחרי מלחמת יום הכיפורים בצד המצרי. אלו כלים שהם לדעתי או אחרי פעילות, אלו התמסכים, כן. שיש להם גם גלגלים וגם עיני הימי. וגם עיני הימי. זה תמסך שחטף פגיעה ישירה בטובה בזמן הצליחה, טבע על שני צוותי הטנקים שהיו עליו, וברבות הימים, בתום המלחמה, שלפו אותם מהמים. אכן. תמונה מתקופת בה"ד 1, מתקופת היותי ממ"ח, תדריך לפני תרגיל שטח פתוח. זאת חנה אשתי, הכרנו בסיני ב-1975, 1976. גדלתי בחיפה, בכרמל הצרפתי. הייתי ברפידים רוב השירות, הייתי כתבנית בחמ"ל, ואז יצאתי לקורס קצינות וחזרתי כקצינת שלישות. אז אני ישבתי במשרד שלי באוגדה, ועברה שמועה בין המשרדים שהסמג"ד החדש והמיוחד של גדוד 601 מגיע לאוגדה לסידורים. וכולנו שם היינו מאוד סקרנים לפגוש אותו. סקרנים או סקרניות? סקרניות וסקרנים, כי היו עליו המון סיפורים. אז כשהוא הגיע, הוא הגיע עם השליש שלו. גדוד 601 היה אז בבלגן. על סף סגירה, כן. על סף סגירה, וארנון גולן בא להציל אותו, ובנג'י היה הסמג"ד שלו. ובנג'י הגיע לאוגדה בפעם הראשונה. לפניו באה שמועה שהוא עומד להגיע, ואז יצאתי מהמשרד, התיישבתי על המדרגות, פיזרתי את השיער הארוך שהיה לי, והסתכלתי לראות מי זה הסמג"ד החדש. ואז נפגשנו פעם ראשונה, וזהו, פחות או יותר מאז לא נפרדנו. התחתנו בשנת 77, ונולדו לנו 3 ילדים. הבכורה שמה רות, נולדה ב-82, והיא נשואה ויש לה 3 בנים קטנים, והיא מטפלת, עובדת סוציאלית עם תואר שני, מטפלת באנשים. השנייה יעלי, נולדה ב-84, היא מתגוררת עם בעלה גור בקיבוץ אלרום בצפון רמת הגולן, ויש להם 4 ילדים, ובן הזקונים מתן נולד ב-88, הוא נשוי לעדי, ויש להם גם 3 ילדים. 10. 10 נכדים. כן. אז אנחנו לא סבא וסבתא במשרה מה, הם לא באים לפה? בחלקית, הם גרים מתחתנו. ורות גרה בטבעון, ואנחנו נוסעים אליהם, והם באים אלינו בסופי שבוע. בן הגדול ירדן הוא בן 11. לא. 11 וחצי. והקטנה דריה היא בת 8 חודשים, פחות או יותר. אני כן רוצה להגיד כמה דברים קצרים. דבר ראשון, אולי הדגשתי, אני אומר זה עוד פעם, בראייה ההיסטורית, אחת הסיבות שהחלטתי להתראיין, ולא קל לי עם זה כמו שאתה יודע, אני חושב שאתה מתקשר אליי כבר כמה? כן, למען מאות פעמים. גילוי נאות, אני נדנדתי לך. בלשון המעטה, אבל המטרה היא להציב במקום הנכון את הפעילות של גדוד התמסכים בראייה ההיסטורית. כי באיזשהו מקום, מכל מיני סיבות, אולי אין לנו את היחסי ציבור הנכונים, הפעילות של התמסכים לא קיבלה את המקום באיך שאנשים רואים את הצליחה היום. אני גם אגב קראתי בפורום יום כיפור, 605 גלילים, לא מופיע תמסכים. אז זה דבר אחד, וזאת הסיבה העיקרית שאמרתי לי שאני חייב. דבר שני, תמיד פונים למפקדים. אמרת לי, יש אלופי משנה, יש אלופים, אתה היית סגן אלוף וכולי. את המלחמה עשו החיילים, וכולם מספרים על עצמם. ויש פה סיפורים של חיילים שאני יכול לתת לך אחרי זה רשימה שצריך לפנות אליהם. כי אנחנו עשינו את מה שציפו מאיתנו, החיילים לא.
הדבר האחרון, התודה הגדולה שקשורה למי שאני ומה שאני הייתי, אולי גם היום, נקרא לזה עיצוב האישיות, קיבוץ עין הנציב, משפחת פשחור. אני רוצה להגיד שאני שמח שנדנדתי לך על, אני חושב, מאז שעשית את הבר מצווה לנכד שלי, זה חצי שנה. אמרתי, חנה, אני כבר לא יכול להגיד לו לא. כן. אני לא אוהב להתעניין. ואתה מאשש בדיוק את התמצית של הפרויקט שלנו, שמסתכם, אני אומר את זה עשרות פעמים, בשתי מילים, נקודת מבט. אתה נותן נקודת מבט נוספת, כמו שאני ראיינתי למשל איזה צדיק שראיין כוחות באמצע סיני. כמו שאתה אומר, יש את הגלילים והזה, ואין את התמצחים, ואתה נותן בדיוק, אתה נושא את דברם של, אני קורא לזה את רצפת הייצור, את האנשים הפשוטים, שזה כולל גם אותך, את הקצינים הזוטרים. אין לך מושג כמה שזה חשוב, משום שאם אתם לא ספרים, אני אמרתי לך בהתחלה, אף אחד אחר לא יספר. ואתה מביא את הקולות ואת המראות ואת הפרספקטיבה, וכל פיסת מידע היא מה זה חשובה ומה זה מרתקת, ואתה אדם שמדבר לעניין, וזה חשוב. ואנחנו כמובן נמצאים בתקופה מה זה מיוחדת, מה זה מורכבת, מלחמות, איראן, אבל אנחנו ממשיכים ואנחנו מתעדים כל עוד אפשר, ואנחנו עכשיו ערב יום העצמאות של מדינת ישראל ה-78, ואני רוצה מכל הלב, אבל מכל הלב להודות לך על הרעיון היוצא דופן הזה. תודה רבה.